מה קורה אנשים? כאן לידור דיין, והסרטון הבא הולך להיות על נושא שהרבה ממכם ביקשו ממני, אז עשיתי את המחקרים שלי כמו שצריך, והיום אנחנו הולכים לדבר על סוגי גוף, מבנה גוף, ועד כמה זה באמת חשוב לאימונים שלנו, לתזונה שלנו, או שאולי בכלל מחרטטים אותנו. אז תישארו איתי ובואו נתחיל. האם האימונים והתזונה שלנו צריכים להיות לפי מבנה הגוף שלנו? אז בואו נתחיל עם קצת היסטוריה. בשנת 1940, פסיכולוג בשם ויליאם הרברט שלדון השתמש באלפי תמונות עירום של סטודנטים, ללא הסכמתם, כדי ליצור סיווג לשוני בין מבנה צורת גוף האדם. הוא מצא כי אפשר לחלק את מבנה גוף האדם לשלושה סוגים: אנדומורף, אקטומורף ומזומורף. מכאן היה פופולרי לחשוב בקרב תעשיית הכושר שמבנה הגוף שלנו בעצם יכתיב לנו כיצד אנחנו אמורים להתאמן, לאכול, ומה באמת הפוטנציאל הגופני של כל אחד ואחת מאיתנו. וכך נראתה התיאוריה הזו. אנדומורפים הם בעלי גוף גדול, קל להם לעלות במסת שריר וכוח, אך קשה להם לרדת בשומן. הם בעלי כוח רב, דוגמה לכך יהיו אנשים כמו פאוורליפטרים. אקטומורפים הם בעלי גוף גבוה ורזה, קשה להם לעלות במסת שריר, אך קל להם מאוד להתחתב. ומזומורפים הם סוג של באמצע, הם לא רזים מדי ולא גדולים מדי, לא קשה להם לעלות במסה וגם לא קשה להם מדי לרדת באחוזי שומן. שלושת סוגי הגוף הללו נקראים על שם שלוש שכבות ענבת במהלך ההתפתחות העוברית שלנו. האנדודרם הפנימי מתפתח בעיקר למעיים שלנו, המזודרם האמצעי מתפתח בעיקר לשרירים שלנו, והקטרודרם החיצוני מתפתח לדברים אחרים כמו האור והשיער שלנו. אני יודע זה משעמם תחת, אבל אנחנו צריכים לדעת את זה רק בשביל לדעת בכלליות. בקיצור, בואו נסתכל על הצד המדעי של סוגי הגוף, או בשמו האקדמי סומוטוטייפס, שזה בעצם טיפוסי גוף. ומה זה בעצם אומר לנו לגבי התזונה והאימונים שלנו? השיטה הטובה ביותר לדעת זאת היא בשיטת איט קרטר, אך היא מצריכה לא מעט מדדים בעזרת סרט מדידה וחישובים מתמטיים, ככה שאם אתם לא מדענים אין צורך לבדיקה ברמת דקויות שכזו. אתם יכולים לקבל הבנה טובה לגבי איזה מבנה גוף יש לכם רק על ידי הסתכלות במראה. אם מבנה הגוף שלכם גבוה ורזה, אתם אקטומורף. רחב ועווה, אנדומורף. ואם הוא נראה אסתטי ואטלטי, אז כן, מזומורף. רוב האנשים ימצאו שהם סוג של באמצע. אז מה זה בעצם אומר לנו לגבי האימונים שלנו? יש לא מעט מחקרים בנושא, ויש לא מעט הסתייגויות לגבי ההשפעה של מבנה הגוף על תוכנית האימונים שלנו. מספר מחקרים מדדו גם את אחוזי השומן בגוף וגם את מסת הגוף הרזה. וכשאתם משלבים את הקורולציות האלו, ברור כי הרכב הגוף ולא סוג הגוף הוא שמשפיע בעיקר על איך שנראה. אז בשפה פשוטה, מבנה הגוף שלנו לא ממש משנה לאיזה תרגילים נעשה על מנת לעלות במסת השריר. אתם יכולים לחשוב שבגלל שיש אנשים שמבנה הגוף שלהם שונה, כמו למשל אורכו של עצם הפמור, ישפיע על הביצועים בחדר הכושר, כי יהיו כאלו שמבנה הגוף שלהם יתאים יותר לסקווט, ויהיו כאלו שיותר יתאימו לדדליפט. ההבדל העיקרי בין ספורטאים ברמה נמוכה לספורטאי אליט של ענפי הספורט שונים, הוא שספורטאי האליט הם יותר מזומורפים. כמעט לכל ענף ספורט בו כוח חשוב, ההבחנה העיקרית בין ספורטאים בדרגה נמוכה וגבוהה יותר בספורט היא חוזק, ושאטלטים ברמה גבוהה יותר פשוט שריריים יותר. אז בקיצור, תפסיקו להתלונן על מבנה הגוף שלכם ותתחילו להתאמן ולהתחזק כמובן. לסיכום, סוג הגוף שלך חשוב לאימונים שלך ברמה שהוא נותן אינדיקציה גסה למסת השריר שלך ולאחוזי השומן בגוף. הוא לא משנה את האופן בו עליך לבנות שריר וכוח. אוקיי, אז לפני שאנחנו בכלל עוברים לגבי התזונה, אני רוצה ככה לעשות איזה סיכום קצר אם לא הבנתם את כל מה שדיברתי עד עכשיו.
אז מה זה בעצם אומר לנו כל הדברים האלה? שאגב, אני מביא לכם ממחקרים ומאמרים מאנשים שהם בטופ של הטופ, על מנת להביא לכם דברים שהם בתכלס כן מגובים מדעית ולא על ידי השערות. אז מה שבעצם זה אומר לנו עד עכשיו זה שבין אם אתם אנדומורפים, אקטומורפים או מזומורפים, זה לא אומר שיש תוכנית ספציפית בשבילכם. אז נכון שיש מבנה גוף שהוא שונה, שיש תרגילים ספציפיים שאולי יהיה לכם יותר נוח לעשות בגלל איך שהגוף שלכם בנוי, לדוגמת סקווט, אז יש אנשים שסקווט בסקווט סומו רחב יותר, יהיה להם אידיאלי יותר מאשר סקווט רגיל, וכנה לגבי דדליפט. אבל זה לא אומר שבגלל שהגוף שלכם הוא בצורת אנדומורף, אז אתם צריכים לעבוד לפי תוכנית אימון ספציפית, אוקיי? אז בואו נעבור, ככה נמשיך לגבי התזונה, ונראה האם גם שם אנחנו צריכים לאכול בצורה מסוימת בגלל שיש לנו גוף מסוים או שלא. אז האם התזונה שלנו צריכה להיות מותאמת לפי סוג הגוף שלנו? ניתן לחשוב שאנדומורפים הם בעלי מטאבוליזם איטי יותר, וזו הסיבה שהם שומניים יותר. ולאקטומורפים יש מטאבוליזם מהיר יותר, וזו הסיבה שהם רזים יותר. עם זאת, נראה כי לא קיים קשר בין סוג הגוף לקצב חילוף החומרים הבסיסי שלנו, שהוא בעצם ה-BMR. למעשה, כל קשר בין סוג גוף לתזונה עשוי להיות הפוך. אם אתה אנדומורף, נקבע בעיקר על ידי גורמים סביבתיים. הדיאטה שלך, לא הגנטיקה שלך, מכיוון שזה בעיקר פונקציה של אחוז השומן בגופך, שהוא בעיקרון בשליטתך. ככל שתרד באחוזי השומן, אתה יכול לעבור מאנדומורף למזומורף או אפילו אקטומורף. הדרך היחידה שבמבנה גופך משפיע על אופן התזונה שלך היא בכך שתצרוך יותר אנרגיה ממה שאתה צריך. סוג גופך אומר לך האם אתה צריך להתמקד בחיטוב, שזה בעצם הורדה באחוזי שומן, או במסה, שזה בנייה של מסת שריר, ולא איך לאכול לפי מבנה הגוף שלך. אז נעשה פה גם סטופ. אז מה שבעצם אני מנסה להגיד לכם פה, זה שבין אם אתם חושבים שאתם מזומורפים, אנדומורפים או אקטומורפים, אין שום קשר למבנה הגוף שלכם לגבי איזה תזונה אתם צריכים לאכול. המבנה גוף שלכם פשוט יגיד לכם, האם אני צריך להתמקד יותר בחיטוב, להוריד את האחוזי שומן, או שאני צריך להתמקד בעלייה במסת שריר. אז אין שום קשר לבין מבנה הגוף שלכם, לבין איך אתם צריכים לאכול. ואם אתם צריכים, כמובן יש מאמרים מתחת שהשארתי מחקרים שמגבים את זה, על מנת שתבינו שזה סתם בולשיט אחד גדול, והיום אנחנו חיים בעולם שהרבה מאוד משווקים ויזמי פיטנס, הם צריכים להשתמש במה שנקרא מושגים סקסיים או דרכים בשביל לגרום לכם לרצות לקנות את המוצרים שלהם. אז מה שהם בעצם עושים, אומרים אוקיי, יש לך מבנה גוף כזה וכזה, יש לי את התוכנית המושלמת בשבילך, אז תקנה את התוכנית שלי, ואם אתה תלך לפי התוכנית הספציפית עבורך ולגוף שלך, אז אתה תרד באחוזי שומן ותבנה מסת שריר. שבפועל, אם אתם מסתכלים מדעית, זה לא נכון, כי כל מה שאתם צריכים לעשות בשביל לפתח מסת שריר זה להתחיל להתאמן, להיות חשופים לאימוני כוח והתנגדות, ולשפר את התזונה שלכם, לאכול טוב יותר. ואם המטרה העיקרית היא חיטוב הגוף, אז מן הסתם להיות במאזן קלורי שלילי ולהיות בתזונה שהיא עשירה בחלבון יותר, וכשאתם עושים את השילוב של הדברים האלה, אז הגוף שלכם ישתנה. ויש לא מעט אנשים שנראו מזומורפים ואז אחרי חיטוב הגיעו לרמה של אקטומורפים. אז הגוף שלנו משתנה לאורך השנים. ובטח יש לא מעט ממכם שכשהם היו בגילאי 18-20 הייתם שחיפים רזים ממש, ומאז שנגיד התחתנתם אז אתם פתאום השמנתם ונהייתם שמנמנים יותר ואתם יותר נראים אנדומורפים עכשיו. אז הגוף שלנו משתנה ואין שום קשר בין סוג הגוף שלנו לאיך שאנחנו צריכים להתאמן או איך שאנחנו צריכים לאכול. אז לסיכום, סוג הגוף שלך הוא רק אינדיקציה של צורת הגוף הנוכחית שלך. הדיאטה והאימונים הדרושים לך בכדי לשנות את צורת גופך פועלים לפי אותם עקרונות כמו לכל אחד אחר. לכולנו מבנה גוף שונה, ומבנים מסוימים עשויים לעזור לסוגים מסוימים של פעילות גופנית מאשר לאחרים. אך הביצועים הגופניים נקבעים לרוב על ידי האימונים וההרכב של הגוף שלך, ולא סוג הגוף שלך.
הרכב הגוף שלך מושפע מהיחס של הגובה שלך, מסת הגוף הרזה ומסת השומן שלך. הרכב הגוף שלך נקבע במידה רבה על ידי האימונים והתזונה שלך, ולא על ידי הגנטיקה שלך. אתה יכול לשנות באופן משמעותי את סוג הגוף שלך על ידי שינוי בצורת האימונים והתזונה שלך. כל אחד יכול להיות רזה, ועוד שחלק מהאנשים צריכים לעבוד קשה יותר מאחרים בכדי לבנות שרירים, כמעט כולם יכולים להפוך ליותר מזומורפים. אז לסיום, מבנה גופך אינו מגדיר אותך. אתה מגדיר את מבנה גופך. אז עד כאן לסרטון הזה, אני מקווה שזה נתן לכם ערך. אז עשיתי לכם באמת קצת סדר בראש בשביל להבין עד כמה מבנה גוף באמת יש לו השפעה על התוכנית אימון שלנו, על התזונה שלנו. אז אני מאוד מקווה שבאמת תיישמו את מה שדיברתי פה בסרטון הזה, ותמיד להיות ככה עם הגבה אחת למעלה, לפני שאתם ישר מקשיבים לאיזשהו מומחה שאומר לכם שצריך לעשות ככה וככה וככה. אז בסרטונים הבאים גם כמובן אני אדבר על עוד ועוד דברים, על מנת לתת לכם את הדברים הכי עדכניים ומגובים גם מדעית, ולא סתם השערות של מה שאני חושב, אלא לפי מחקרים ולפי דברים ולפי באמת מחקרים שגם אני עשיתי וחקרתי לעומק לפני שאני בכלל הוצאתי איזשהו סוג של סרטון. אם אתם מחפשים תוכנית אימונים שבאמת מתאימה לכם ולא לפי מבנה הגוף שלכם אלא מתאימה, בין אם זה אתם מחפשים לחטב את הגוף שלכם או לעלות במסת השריר, אקדמיה The New You היא המקום בשבילכם. אני אשאיר לינק מתחת לפרטים נוספים. ואם אתם אנשים שצריכים ככה את הפוש הזה ולעבוד עם מישהו, אז אני מעביר גם ליווי אונליין כרגע. ההרשמה היא מוגבלת, אבל גם לזה אני אשאיר קישור מתחת לסרטון הזה. אם אהבתם את הסרטון כמובן תשאירו לייק ולא לשכוח לשתף. לסרטונים נוספים ודברים נוספים שתרצו שאני אעלה, תשאירו לי הודעות מתחת לסרטון הזה. עד הסרטון הבא, אל תפסיקו לחייך, אנחנו נתראה בקרוב.